לא מבקשים שום דבר, לא לשנות את התקווה, ולא את בירתה של מדינת ישראל, ולא שום דבר, לא בחוק הלאום, שישאר חוק הלאום. כל מה שאנחנו רוצים זה לראות מילת שוויון, כדי שהנופלים שלנו, ולצערנו כנראה, לפי המצב הפוליטי והצבאי שאנחנו חיים, לצערנו כנראה יהיו הרבה, שלא יפלו, כי נופלים סוג ב'. תראה רגע, אמיר, בוא ניתן לסמך סלאימה להגיד משהו. כן, אני לא חושבת שצריך להיהרג בעזה ולעלות על טנק כדי לבקש שוויון. אני חושבת שחוק הלאום צריך לבטל לפני המלחמה המכוערת הזאת. אני חושבת שאזרחים הערבים, הדרוזים, הבדואים, הצ'רקסים, כל המיעוטים במדינת ישראל סובלים היום מהשיח הזה של כולנו רוצים שוויון. הוא לא אומר שהם עולים על טנקים כדי לבקש ביטול חוק לאום. הוא אומר שהם עולים על טנקים כי הם מאמינים למדינה. אין שום בעיה, אבל אנחנו ראינו שזה, האמינות הזאת, האמון הזה, לא נתן חסינות ולא נתן שוויון, לא למשרתים ולא ללא משרתים. אנחנו רואים שהאזרחים הערבים, גם אלה שמשרתים בבתי חולים ומטפלים בפצועים, זוכים לדברי נעצה והסתה ברב, שכספי המיסים שלי ושלך מממנים אותו. אנחנו ראינו שהשוויון הזה צריך גם לבנות אותו, כי הוא קשור בחבל הטבור בדמוקרטיה, ואת זה אף אחד לא מדבר על זה. אני רוצה לדבר על, לא צריך להרג, צריך להילחם על החיים המשותפים, ולא על ההרג המשותף וההלוויות המשותפות. איך אפשר לחיות במדינה שבה חיילים, וגם נהג אמבולנס שהוא סטודנט, כאילו שנהרג ב7 לאוקטובר, לא זוכה לאותו יחס, השכול הערבי, המשפחות הבדואיות, הנרצחים בדרום, הם לא נרצחים רק יהודים. אנחנו ראינו את זה, זה מתקפה נגד האנושות, זה מתקפה נגד בני אדם. ומה שקורה לבני אדם, שהחברה הישראלית מסרבת לראות אותם בעזה, יש שם בני אדם שהם לא חמאס, והם לא שם, והם לא בעד, וגם נרצחים, וראינו את זה, וכל העולם רואה, אבל החברה הישראלית לא רואה את זה, לא רואה את הקשר בין בני אדם, וזה קשה לנו מאוד, כפעילי שלום, כפעילי שמאל, כבני אדם שרוצים לחיות כאן, לחיות עם אנשים נורמליים, שרואים את הרופא הערבי כמו הרופא היהודי, שרואים את המורה שלהם. איך אפשר לסבול שאבא בחריש תוקף ילדים, בני נוער ערבים, כי הם לומדים בבית ספר של הבן שלו? איך אפשר לשתוק על הדבר הזה? ההסתה הזאת, שבבית היוצר של הממשלה הזאת, כולנו נשלם את המחיר שלה בחברה, כי יש היום שלמחרת, ועליו צריך להילחם ולהיאבק בצורה מאוד מאוד לא אלימה. טוב, אנחנו חייבים לצאת להפסקה. אומר לי בן של חברה בארגון שלנו, שדיברתי איתו ארוכות. הוא לא רצה לתת שום פרט ושום זה, הרעות של החיילים, לא להסגיר כאילו. שהוא אומר שהם ראו הכוח רעה, חמוש, ב-RPG, נכנס לבית חולים, והם קיבלו הוראה לא לראות בו, כי זה בבית חולים, כי זה לא יצטלם טוב, כי דעת הקהל העולמית. וסיכנו את חייהם, והם נפגעו אחר כך. שם אזרחים, והם נפגעו. אני חושבת שחיי החיילים שלנו קודמים לחיי האויב, גם לחיי אוכלוסיית האויב. מה זה אוכלוסיית האויב? אוכלוסיית האויב. אישה בהיריון, שנמצאת והחייל לידה, אז היא חפה מפשע. נכון, אנחנו במלחמה. העובר הזה חפה מפשע. החמאס גרם לנו למצב גרוע מאוד, ואנחנו במצב של מלחמה. ולפעמים אין מה לעשות. אנחנו, חיי החיילים שלנו, את קוראת להם נרצחים? כן, הרוגים, כן, במתקפות. את קוראת להם נרצחים, אנחנו לא מדברים באותה שפה. נופלים, הרוגים, מה שאת רוצה שתגיד עליהם, הם אנשים שהם לא בחיים. הם אנשים שלא בחיים. והם שילמו מחיר כבד על ההפגזות על ההחלטות שלהם, הם שילמו מחיר כבד על ההחלטות שלהם. לא שלהם. האזרחים חפי הפשע הם לא מקבלי החלטות. כמו אגב, את גם לא מקבלת החלטות על הממשלה שלך. אבל גם היא משלמת מחיר. נכון. הם בחרו בחמאס. גם משלמת את זה, יש לה ילדים. הם משתפי פעולה. אז בוא נסכם. יש לי שני בנים. את חושבת שלא היה צריך לצאת למלחמה מול החמאס? אני חושבת שהמדינה היום, גם המצב לפני, לא בדיוק סומכת על ההנהגה שלה. לא בדיוק. רגע, שאלתי שאלה קשה. לא, אחרי 7 באוקטובר, לא היה צריך לשים למטרה לחסל את החמאס? אני חושבת ועדיין חושבת שצריך לעשות הכל כדי להחזיר את כל החטופים והחפים מפשע משם. אני חושבת שהפגיעה הגדולה מאוד והמדממת והקשה באלפי אזרחים בצד של עזה מחליש את
הסוגיה, את הנרטיב, את הסיפור של הקורבנות של ישראל. הפכה ממקום להיות באמת מותקפת לתוקפת. אבל סמך, אני שוב שואלת, את לא חושבת שהנהגה חכמה, נגד החמאס? אני לא רוצה לראות את המלחמה הזאת. אני חושבת אף אחד לא רוצה לראות את המלחמה. אני חושבת שההפגזות האלה, הבלתי פוסקות, שגובות חיי אדם, לא יכניעו את אבל עכשיו, לא רק זה, אני חייבת לשאול אותך. מיטב המוחות שיושב כאן, אומר לנו את זה, שלא יהיה תמונת ניצחון. כשאת מסתכלת על המחבלים, איזה נמצאים בתוך בתי הספר, בתוך המסגדים. צריך לגרור אותם ולקחת אותם ושישלמו מחיר כבד מאוד למעשים שלהם. גברתי, אני רק מבקש ממך דבר אחד. אבל אני לא רוצה לראות אבל הם משתמשים. לא פה הם משתמשים באוכלוסייה האזרחית. אני אז למה לא לעשות אותו דבר? גברתי, אני מבקש ממך דבר אחד. זכותך לכל דעה שאת מביעה. תודה וואלה. אני באמת מכבד, גם אם אני לא מסכים, אבל אנא ממך, אל תגידי לי מה אני אמרתי ולמה התכוונתי. אני לא אמרתי לך, אני לא אמרתי לך. אמרתי, אני גם עוקבת 90 ימים, אני לא שמעתי רק אותך. התמונת ניצחון הזאת, שכל המדינה מחפשת, היא מורכבת, אתה מסכים איתי? היא מתעכבת, אתה מסכים איתי? היא גובה אלפי קורבנות, אתה מסכים איתי? לא, ממש לא, אני לא מסכים איתך, סליחה, אני לא מנהל פה דיון פוליטי איתך. לא משנה. בואו נמשיך את הדיון, אבל ניתן לכל אחד להגיד את דברו. אני רוצה בהקשר הזה להגיד משהו שאמרתי אותו ולחזור עליו. השימוש הציני הזה לפעמים במילים של מותקף, מסכן, כן תומך, לא תומך, זה באחד הדיונים, אני זוכר שמישהו אמר, הבני ערובה הישראלים. אז בואו נעשה סדר, מילים יש להם משמעות. הילדים הקטנים שכרגע מוחזקים בידי החמאס, ותסלחי לי גברתי, החמאס הוא לא פטריית הזיה שצמחה יש מאין. פשע נגד האנושות. ילד שלא נמצא בחיק אמו, זה לא רק ילד, בן אדם שחגג באיזושהי מסיבה, שחגג בסוכות אצל משפחה שלו, צריך להיות במשפחה שלו. אבל אני חוזר ואומר, אני רוצה אבל לתת לנאוה לדבר. זה לא ויכוח, אנחנו לא שם. שמה שקרה ב7 לאוקטובר הוא קשה מנשוא, הוא פשע נגד בני אדם. אין ויכוח שם. אני מדברת על התגובה שלא מניבה את התוצאות שהבטיחו לאנשים. אז אני רוצה... אולי הגיע הזמן לשמוע קולות אחרים. אולי הגיע הזמן. אולי תקשיבי לי ואז תביני. אתה בעצמך אמרת שמשא ומתן מביא חטופים ולא הפגזות. אתה אמרת את זה. בואי ניתן גם לעופר לסיים ואנחנו רוצים לחזור לנאוה. גברתי, תראה, אני מקשיב לך. יש דברים שאני מסכים איתך ויש דברים שאני חלוק עלייך. אותו דבר, בסדר. כשאנחנו לא משתמשים במילים הנכונות, אנחנו יוצרים עיוות שמביא אותנו גם להסתכל על דברים אחרים. בעזה ישנם חטופים. הילדים הקטנים האלה לא קמו עם פיג'מה ב2 בלילה או ב6 בבוקר וטיילו לעזה ואז מישהו לקח אותם. אני מסכימה. בסדר? רגע. ולהגיד, ישראל הפכה מנתקפת לתוקפת, מה, את מעבירה איזשהו קו ואומרת לי או למישהו, מתי אנחנו הפכנו להיות התוקפים האכזרים? אני לא יודעת מתי הקו עבר. באף מקום בכדור הארץ. אני לא יודעת מתי הקו עבר. באף מקום בכדור הארץ. בואו נגיע ככה לשום מקום. אחד לא היה מוכן לקבל שבשעה 6:30 בבוקר נכנסים מרצחים בשפלות שאני אפילו לא יכולה. אבל לא משתלח פה במילים, אני יכולה לתאר לך את מה שקרה במילים הכי קשות, בעברית תקינה, אין לי בעיה עם זה, כולנו גנים את זה ורואים שהפשע שהיה ב7 לאוקטובר לא היה צריך לקרות, נקודה. אנחנו רוצים להתקדם, יש מטרות שהם בני אדם, יש בני אדם חיים במרחב הזה, החפים מפשע, לא הלוחמים, שצריך לשמור עליהם. עכשיו, הכל היום, הלוחמני מאוד, שאני מבינה אותו, במדינת ישראל, בחברה הישראלית, הרבה אנשים משלמים את המחיר שלו, כולל את הבן שלה. והגיע הזמן אולי לפתוח נרטיב אחר, לדבר קצת אחרת, אולי. עם מי את רוצה שאני לדבר? אבל די, בוא נעצור את זה שנייה. רגע, מנהיגות טובה, רגע, עם מי לדבר. אתה מסכים איתי? זה לאחל לך שכולם יחזרו הביתה בשלום. אני גם רוצה לחזק אותך. תודה רבה. תודה רבה, נאוה. שהשמעת ביקורת היא משהו טוב, ואנחנו כאימהות צריכות לעשות את זה, ולא לפחד מכל האלופים. וזו ההזדמנות לצאת להפסקה. תודה. כן. שמח, אולי נגיד מילה על החברה הערבית ככה בצל המלחמה. למשל, את יודעת, אנחנו רואים, אני לא משווה, אני רק אומרת, יהודה ושומרון, עלייה, תמיכה מאוד חזקה בחמאס.
איפה נמצאים הערבים שנמצאים כאן במדינת ישראל? אני חושבת שההנהגה הערבית והחברה הערבית בכללותם הפגינה איפוק מופתי, מה שנקרא, והזדהות מאוד מאוד גדולה עם הקורבנות של השביעי באוקטובר. לא לשכוח שגם נרצחו אזרחים ערבים, גם הרופאים מתמודדים, החברה הבדואית. הרקטות הגיעו לכפרים הבלתי מוכרים. היה סוגיה שהועלמה מהאולפנים כמה שבועות עד שהתחילו להשמיע את הקולות שהמאבק הזה הוא משותף והתקיפה נגד חפים מפשע היא משותפת. אני חושבת שהבעיה היא בהנהגה בצד השני. ראינו את ההסתה של שרים בממשלה, שראינו את הקמפיין הזה של בן גביר שמחלק נשקים במקומות שהכי טראומטיים כמו לוד ורמלה וערים מעורבות, ואנחנו כולנו בפוסט טראומה מאירועי מאי, ומחלק נשק בלי בקרה, דבר שאנחנו יודעים שיגיע לידיים הלא נכונות של הפושעים. ראינו מתקפה חסרת תקדים על סטודנטים, על משפיענים ברשתות, דברים שלא רגילים אליהם, ועדיין אני חושבת שהציבור בכללותו... השאלה היא לחיות בשלום אחרי שהכל איכשהו... אני חושבת שזה תלוי במנהיגות, אני חושבת שזה תלוי, כרגע המלאכה הזאת לצערנו של איחוי קרעים ולשמור על הדיאלוג ועל החיים משותפים מוטלת על כתפי ארגוני שלום וארגוני חברה אזרחית. חברים ערבים וזה מדאיג אותי, חשוב לי לחיות. תרים טלפון, אורי, תרים טלפון, תשאל מה שלום הילדים שלהם. אני אימא לסטודנטים ואני דואגת לבן שלי בחיפה. ואני דואגת לסטודנטיות בנתניה, שגירשו אותם שם באמת? ברמה הזאת? כי דווקא, יש הרבה קולות בתוך החברה הערבית. פיזית. יש הרבה קולות בתוך החברה הערבית שהתגייסו גם נניח להסברה, יוסף חדד, כל מיני כאלה. בסדר, אבל זה, יוסף חדד הוא כאילו תופעה שהיא מאוד מחממת את הלב של הרבה יהודים, אבל הוא לא הערבי הממוצע, הוא האזרח הערבי הממוצע, עובד, משתכר ורוצה ביטחון ושלום כמו כל בן אדם אחר. אני חושבת שהאירועי מאי לימדו אותנו שצריך להשקיע הרבה מאמצים בלשמור על שפיות, על דיאלוג, על קשר. ראינו גם שמקומות שמשקיעים בבני אדם, משקיעים ויש דיאלוג, יש דיבור בין בני אדם באותו ארגון, אז הוא החזיק מעמד. היו דברים מאוד מאוד קשים נגד רופאים, ואני חושבת שהאיפוק של הקול הזה, של אנחנו שומרים על הצעירים שלנו, של לא ראית הפגנות, למרות שאנחנו ברור, הפלסטינים אזרחי המדינה הם נגד המלחמה, יש לנו קרובי משפחה בעזה, ויש משפחות שכולות שמתאבלות בשקט אפילו כדי לשמור על עצמם ועל הרגשות של השכנים בערים מעורבות. לא לשכוח, כי רוב הפליטים בעזה הם מרמלה, לוד ויפו, הם מהאזור הזה, וזה לא פלא שיש להם קרובי משפחה איבדו את חייהם, ואפילו ברמה הזאת יש איפוק מאוד מאוד קשה. ואני חושבת שהיום של אחרי, היום למחרת, שכולם מדברים על עתיד עזה, וצריך כמובן לדבר על זה, אני חושבת שבתוך ישראל, בתוך המרחב המשותף הזה של אזרחים פלסטינים ואזרחים יהודים, שהם מעורבבים גם, כאילו, גם עם בהכחשה, צריך להתמודד, ומערכת החינוך צריך להרים את הכפפה, וללמוד קצת מארגוני חברה אזרחית וארגוני חיים משותפים, שאני שייכת לאחד מהם.